שכין. בבקשה, מה יש לך להגיד? מפחדת? אני מנסה לראות את את הטילים אתם רוצים לראות? כן? כן? בוא נראה אם יגיע משהו עלינו. אולי ירד על האקספרסידנט. נפל משהו שם במים. הנה, נפל שם במים. מול בת ים, משהו כזה נפל במים. כן, ראיתי. כן. היה עשן, תמרת עשן, והפיצוץ הגיע אחר כך, הסאונד. המזרחיות לוקחות את ה... טוב. טוב, אני מקווה שאפשר לראות את הנפילה, כי אני ראיתי.